אני פשוט לוחצת על כפתור והטלפון שלי מהטלפון, הקשבתי מהטלפון. בנוגע לסאונד. אס-אמסים מכל הכיוונים, מצליחה לתקשר לשיחות טלפון. אני מקבלת אס-אמס טלפונית. תלפי לי כשאת פני, את הפלח שבבית, אתקשר אליך ערב או מחר בהפתעה, את קולטת? תלפני לי איך שתתפני, אתלפן לך כשבבית, אתקשר אלייך הערב או מחר בהפתעה, את קולטת. תלפני לי איך שתתפני, אתלפן לך כשבבית, אתקשר אלייך הערב או מחר בהפתעה, את קולטת.